רגע, כן. אז זאת הרצאה שהעברתי בג'אנגו קון אירופה, שהיה בראש השנה, ועשיתי כמה התאמות פה, השקפים הם בעיקרון אותם שקפים. הסיפור הוא כזה, בג'אנגו 3, אחד הפיצ'רים הבולטים, הראשיים של הגרסה כשהוא חזה, סליחה, היה משהו שנקרא Choices, שהיה לי חלק משמעותי בהבאה שלו לעולם, ואני רוצה לספר לכם איך, מה היה שם, קצת לדבר על הפרטים של הדיזיין ושל המימוש, אני חושב שיש מה ללמוד מהסיפור הזה. פה אני חושב מכירים אותי, בג'אנגוקון אירופה עוד יש כמה שלא, אני מסתובב עם הפיל הכחול הזה בכל האינטרנט, ועובד אצל קפלן ייעוץ קוד פתוח, בתור יועץ, אני מייעץ רוב הזמן במטיפיק, וחבר ועד במקור. אישור קו, לפני שנכנסים לסיפור ממש, על מה אנחנו מדברים פה. אז choices בג'אנגו בתור פיצ'ר של שדות, זה משהו שהיה כל הזמן. כשאתם רוצים שלשדה יהיה מספר מוגבל של אפשרויות, אז מגדירים, נותנים לו, יש פרמטר בהגדרה של השדה, מגדירים רשימה של זוגות, בכל זוג יש את הערך האפשרי של השדה והתווית שלו. מי שרצתה גם קבועים לערכים, הייתה צריכה להגדיר אותם בנפרד, מה שיצר קוד כמו שעכשיו על המסך, והרבה חשבו שזה קצת מפר DIY ובאופן כללי מכוער. בג'אנגו 3.0 הכנסנו קלאסים של choices, שמאפשרים לשים את ההגדרות של השמות של הקבועים והערכים והתוויות, הכל במקום אחד, על ידי זה שמגדירים בעצם סוג של לינה. ובקלאס כזה אפשר גם לקבל חילול של התוויות מהקבועים, אם לא צריך תרגום, ויש עוד כמה פיצ'רים של האנומים של הספרייה הסטנדרטית שמקבלים אותם חצי חינם. איך כל זה קרה? אז כמו שאמרתי, הרבה אנשים הרבה זמן לא סמכו מאיך שהיה צריך להגדיר את ה-choices, ואנשים בנו את הקלאסים שלהם. דוגמה אחת חשובה ומוקדמת, פרויקט קוד פתוח של בחור בשם תום פורבס, שנקרא Django Choice Object, שכבר ב-2013 הוא פרסם משהו שבעצם נותן משהו שמאוד דומה לקלאס שהראיתי לכם קודם, אבל הוא לא השתמש באינומי מה-STD-Lib, בין השאר בגלל שפשוט הפרויקט שלו היה קודם. וגם הוא תמך בפייתון 2, איפה שאין אינומי. הבחור הזה, תום פורבס, דרך אגב, הוא אף פעם לא היה חבר צוות רשמי בפרויקט ג'אנגו, עד לפני חודש, כשהיו בחירות למה שנקרא technical board, זה כמו בפייתון, יש בג'אנגו, חבורה של 5 אנשים שהם בעצם הפורום הטכני העליון של ההחלטות, והוא לפני חודש בערך נבחר לפורום הזה. ההיסטוריה של הפיצ'ר בתוך ג'אנגו מתחילה בעצם עם טיקט שנפתח במרץ 2017, שבו ביקשו פשוט שאפשר יהיה להשתמש באנומים בשביל להגדיר את ה-choices. עכשיו, אנחנו בין מרץ 2017, ג'אנגו 1.11 עוד לא יצא, אבל הוא כבר היה בפיצ'ר פריז. אז ההצעה הזאת בעצם היא לג'אנגו 2, וכמו שחלקכם לפחות בטח זוכרים, ג'אנגו 2.0 זה הגרסה הראשונה של ג'אנגו שהיא רק פייתון 3, אז זה היה בדיוק הזמן המתאים להציע פיצ'ר שמסתמך על הספרייה הסטנדרטית של פייתון 3.
אבל ההצעה עצמה, כמו שהיא הוצגה שם, הייתה קצת נאיבית. הוא פשוט ביקש שאינומים כמו שהם ישמשו להגדרה של choices, ושהתוויות תמיד יחוללו מהשמות של הממברים. ובערך 3 דקות אחרי שהוא הציע את זה, אז מישהו אמר, רגע, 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 אבל מה עם תרגומים? ולא הייתה תשובה טובה. ותרגומים בשביל ג'אנגו, זה דרישה שאי אפשר לוותר עליה. אז הטיקט נסגר על won't fix, זאת אומרת, אנחנו מבינים שמה שאתה מציע הוא בסדר, אבל אנחנו לא הולכים לתקן את זה, בגלל הנושא של התרגום. 5 חודשים אחרי שהטיקט נסגר, מגיע טום פורס מלפני 3 שקפים, ומוסיף הערה, שהוא מציע בעצם API שבו אפשר גם להוסיף תוויות, ושהם יהיו ניתנות לתרגום, ושהכל יהיה טוב. ובעצם ה-API הזה שהוא מציע, הוא בדיוק ה-API של אותו פרויקט Django Choice Objects, אבל בהערה שלו הוא לא שם קישור לפרויקט שלו, ומאחר והטיקט כאמור כבר סגור, אז בעצם אף אחד לא שם לב להצעה שלו. דצמבר 2018, אני עובד על פרויקט Django Python 3 גדול, שיש בו שדות עם choices, וגם יש בו תרגום, וגם אני, כמו הרבה אנשים אחרים שהיו לפניי, מסתכל וחושב, רגע, אולי בעצם אפשר יהיה להשתמש באינומים ולעשות את זה יותר יפה. אז חיפשתי קצת אם מישהו כבר הציע משהו, מצאתי את הטיקט הזה. ראיתי את ההצעה של תום, כי הוא כאמור, הוא לא שם קישור, אבל הוא כן שם את הפרטים של ההצעה, לתוך ההערה שלו. מצאתי דרך לממש את ה-API הזה עם אינומים, ממש ממש בסוף, בערב השנה החדשה, 31 בדצמבר, שלחתי proof of concept לרשימה של המפתחים, ביקשתי לפתוח את הטיקט מחדש. הראיתי להם, הנה ככה, המימוש הוא די פשוט, היה שם זה משהו של 20 שורות בערך, ממש רק proof of concept. Gentlemen, we can restore him, we have the technology. התגובה על זה הייתה בעיקר חיובית, אבל הייתה גם התנגדות, תכף נדבר עליה בתור design issue. הדיון הזה נמשך בערך 2 שבועות של ההתנגדות וטיפול בה, ואז זה דאח, והמצב פחות או יותר נשאר בלימבו הזה, עד ג'אנגוקון אירופה שהיה באפריל. עכשיו, אנחנו מדברים על ג'אנגוקון על אפריל 2019, בג'אנגוקון אירופה, בדרך כלל, יש 3 ימים של הרצאות, ויומיים של ספרינטים שבהם אנשים עובדים על דברים שקשורים לפרויקט. עכשיו, כשאני הלכתי לג'אנגוקון בקופנהגן, ב-2019 עוד נסעו למקומות, אז כבר הייתה לי תוכנית מראש לעבוד על הנושא הזה של אינומים בשביל choices בספרינטים. ובמהלך הכנס באמת דיברתי עם אנשים, הצלחתי להשיג הסכמה לפתוח מחדש את הטיקט, ובאמת ביליתי את היומיים של הספרינטים, למלא את ה... לשים בשר על ה-proof of concept, לעשות ממנו PR התחלתי. עכשיו, בנקודה הזאת, באמת העסק נראה בעיקר כאילו מתעסק עם אינומים, וכל מי שהיה קשור היה ברור שזה פיצ'ר מינורי, שזה משהו קטן שהתווסף. עכשיו, ברגע שהיה PR, אז אנשים התחילו להגיב, להעיר, להציע הצעות, להציע תיקונים. במשך בערך כחודש אני הגבתי כמו שצריך, עניתי על ההערות, קיבלתי חלק מהם, תיקנתי תיקונים, הוספתי טסטים, כל מיני דברים כאלה, אבל אז נעשיתי מאוד מאוד עמוס,
באיזשהו שלב הודעתי שאני צריך עזרה, ומי שרוצה לקחת את הנושא, שילך את זה. עכשיו, מריוס פליסיאק, זה אחד האנשים שהיו מעורבים בפיצ'ר עוד קודם, בטיקט ובפי-אר, אבל מעבר לזה, הוא אחד הג'אנגו פלוז, שזה למי שלא מכיר, אנשים שבעצם ממונים מטעם הפרויקט לעשות מודריישן, קצת לנהל, לדאוג שדברים יתקיימו, הוא ממש מקבל משכורת מהפרויקט בשביל זה, כאמור, שני אנשים, כל אחד וחצי משרה. אז הוא, יש לו שם איזושהי פוזיציה של מנהל, הוא פנה לאחד מהאנשים האחרים שהיו מעורבים והיו להם יחסית הרבה אינפוט, בחור בשם ניק פופ, שיקח את הפיצ'ר על עצמו, וניק פופ באמת לקח את זה על עצמו ביולי 2019. והוא המשיך באמת לעבוד, הוא טיפל בבעיות והערות ושייף את הקוד ושיפר את התיעוד, ובעצם איך שהעסק נראה עכשיו זה קצת יותר הוא מאשר אני. לקראת סוף העבודה בעצם השם של הקלאסים הוחלף שם ממשהו שקשור לאנם למשהו שקשור לצ'ויסס, כי בעצם הבנו שהאינאמים שם הם יותר סוג של פרט מימוש, פחות העניין המרכזי של הפיצ'ר. וזהו, בספטמבר גם הסתכלו על הפיצ'ר ואיכשהו גדל תחת העבודה של ניק פופ, והכריזו עליו שזה בעצם אחד הפיצ'רים הראשיים, אחד ההיילייט של הגרסה. זה מורג'אג' לתוך המאסטר של ג'אנגו ב-4 בספטמבר, יצא באלפה הראשונה, היה עוד איזה בג אחד רציני לפני השחרור שהתגלה בבטא, וב-2 בדצמבר 2019, ג'אנגו 3 שוחרר עם צ'ויסס. כולנו שמחנו מאוד, אני מאוד. אז זה היה ההיסטוריה. עכשיו בואו נדבר קצת על עניינים טכניים. שאלה לגבי השנתיים שלקח לעשות הפיצ'ר הזה, נכון? אם אתה סופר מתי שהוגש הטיקט, אז כן, בערך שנתיים. זה היית אומר שזה אופני לטיקטים בג'אנגו, או שזה ארוך? צריך לזכור שהיה שם את הקטע של שהטיקט הוצא ובעצם נדחה כי אף אחד לא מצא דרך טובה לממש אותו. פיצ'רים שלפחות מההתחלה ברור איך לממש אותם, אז הזמן האופייני זה בעצם זמן של גרסה, סדר גודל של 8 חודשים, כמו שהיה שם בעצם, של שנה נגיד, כמו שהיה שם מדצמבר 18 עד דצמבר 19. זה אומרת, או לפעמים אפילו פחות של כמה חודשים. זה תלוי מתי בסייקל של הגרסה אתה תופס את זה, וכך בחשבון למשל ש4 חודשים מתוך השנה שלקח נגיד מאז ה-proof of concept שלי עד השחרור, היה בעצם בגלל שהבן אדם העיקרי שרצה לדחוף את הפיצ'ר לא עשה את זה, כן, שזה אני. כן, בערך מאמצע ינואר, נגיד עד אמצע אפריל, 3 חודשים, סליחה, מאמצע ינואר עד אמצע אפריל, פשוט אני זה שהציע את הפיצ'ר ודחף אותו, לא עשיתי כמעט שום דבר בעניין, ולכן זה לא התקדם. כשבאים לקדם, אז זה לוקח בדרך כלל כמה חודשים. תודה. זה סייקל של גרסה. אוקיי, אז עניינים טכניים, קודם כל... אני חושב שגם המעבר, הנקודה של המעבר בין 2 ל-3 השפיעה פה, בין פייתון 2 לפייתון 3. כבר ההצעה הראשונית הייתה בעצם לג'אנגו 2, שכבר היה בפייתון 3 בלבד, אני לא חושב שספציפית... לא אמרת שזה היה ב-1.11?
ההצעה הוגשה לפני השחרור של 1.11, אבל כש-1.11 כבר היה... בפריז כאילו, אוקיי. 1.11 כבר היה בפיצ'ר פריז, והיה ברור שההצעה היא מראש לג'אנגו 2. המאסטר כבר היה ג'אנגו 2. ועוד פייתון 3 בלבד. Design issues. ככה, אז העניין הראשון שעלה, זה מה שרמזתי קודם, טענה שבעצם אינומים לא מתאימים בשביל לעשות את הדבר הזה. כי אם אתה מגדיר אינום ונותן ערכים לממברים שלו, סליחה, אחר כך משווה את הערכים האלה, את הממברים לערכים, לא שווה. אם אתה בא להגדיר בעצם קלאס שהמטרה שלו היא למלא ערכים בתוך שדות, זה לא פיצ'ר טוב כל כך. אז הטענה בעצם הייתה, אולי שווה להגדיר את הקלאס הזה, אבל אינומים של הספרייה הסטנדרטית זה לא הפתרון. אממה, לאינומים של הספרייה הסטנדרטית יש פיצ'ר כזה שאם אתה נותן להם גם בייס טייפ, אז הנושא הזה של ההשוואה נפטר, וגם עוד כמה נושאים שקשורים אליו, ואתה מקבל את כל מה שאתה רוצה. אז ככה בעצם התגברנו על ההתנגדות הזאת. אינומים יכולים להפתיע. אנשים בדרך כלל לא חושבים להשתמש בבייס טייפס. ואחת הסיבות לזה שאנשים לא חושבים להשתמש בבייס טייפס, היא שהתיעוד בספרייה הסטנדרטית, למרות שהכניסו את הפיצ'ר הזה, ממליץ לא להשתמש בזה. אממה, להמלצה הזאת יש החרגה למקרה הספציפי שבו צריך לעבוד מול מערכות חיצוניות. וזה בדיוק המקרה של ג'אנגו, כי המערכים האלה בדרך כלל אחר כך הולכים לדאטאבייסים או כל מיני דברים מהסוג הזה. היה גם עוד כל מיני התאמות שהיה צריך לעשות בהתנהגות של האינומים, בשביל שהם יתאימו לנו יותר מאשר האינומים כמו שהם באים מהספרייה הסטנדרטית, אבל בסך הכל אני חושב שהרווחנו מההסתמכות על הספרייה הסטנדרטית. ההתנהגויות בסך הכל מוכרות, הדיזיין הוא טוב, קיבלנו הרבה מהמימוש בחינם. באיזשהו שלב, תוך כדי העבודה, על הפיאר עם ניק פופ, שלפת ההערה הזאת, שאני חושב שמסכמת את זה טוב. We're providing a choices type that is enum like and enum backed, but has to make its own rules. עכשיו, עוד עניין שהיינו צריכים להתמודד איתו, זה הבחירה הריקה, איזה תווית שמים בקונטרול, על לא בחרתי כלום. שיטה ישנה של רשימת זוגות, עושים את זה על, עם תווית שמוצמדת לערך נן. עם ננים שיש להם בייס טייפ, אי אפשר להכניס ממבר שיש לו את הערך נן, כי הערכים של הממברים חייבים להיות מהבייס טייפ, ונן הוא בדרך כלל, הוא לא משום בייס טייפ מעניין. אז שקלנו כמה אפשרויות. אפשרות אחת, הייתה לבחור איזשהו, ברגע שמגדירים את ה-choices הספציפי, לבחור ערך שיסמן את הבחירה הריקה. זאת אומרת, לבחור ערך שהוא לא אפשרות אמיתית, למשל, אם אנחנו עושים integer choices, אז לבחור את 0 או 2020, או איזה מספר אחר שאנחנו לא אוהבים, ולהגיד, הערך הזה בעצם יושב עם הבחירה הריקה, איכשהו. אפשרות שנייה שחשבנו עליה הייתה לייצר base type מיוחד, משהו כמו nullable int בשביל int, שיכלול גם את נן לצד הערכים האמיתיים, ואז אפשר יהיה כן להשתמש בנן, כמו שהשתמשנו קודם. מצאנו פתרונות יותר טובים כשזכרנו בעצם שאנחנו במהלך העבודה פה בעצם שולטים בערכים שנכנסים לתוך העינם. כלומר, אנחנו נראה אחר כך עוד מעט
שאנחנו מטפלים בתוויות שנכנסות לעינם, שהם מפרידים אותם איכשהו מהערכים, ובאותו זמן שאנחנו מטפלים בתוויות, אז אנחנו יכולים לראות אם הערך שהמשתמש שם הוא נן, ואז לאסוף את התווית שלו, ולא להכניס אותו לעינם, והכל יהיה טוב. ואם כבר אנחנו עושים אבל דברים כאלה, אז במקום לבדוק את הערך, אנחנו יכולים לבדוק את השם, לקבוע שם מיוחד, ואז המשתמש לא יצטרך לכתוב את הערך נן, לא יצטרך להמציא שם לקבוע, שאף אחד לא ישתמש בו אף פעם, אז זה מה שעשינו. הבעיה האחרונה של דיזיין שנתקלנו בה, ושבעצם הייתה הכי בעייתית, הייתה מה שקשור לדנדר STR. במקור זה עלה בהקשר של text choices, זאת אומרת, ערכים שהם string. קחו לדוגמה את year in school, הדוגמה הראשונה שהבאתי בעצם מתוך התיעוד שראינו, קיצרתי לו את השם פה ל-YIS, בצד ימין, בשביל שייכנס לשקף. נגיד אני לוקח אחד הערכים שלו, סיניור, עושה קאסט לסטרינג. איזה ערך אני צריך לקבל? אם אנחנו לא עושים שום דבר, משאירים את זה מעינם, אנחנו מקבלים איזשהו מימוש של עינם, שהוא באופן מאוד מאוד ברור, לא הדבר הנכון. אופציה אחת שנשקלה הייתה להחזיר את התווית, כי דנדר STR אמור להחזיר את, את הייצוג, את הגרסה של האובייקט שהיא להצגה לבני אדם, וזאת כנראה התווית, כי זה מה שמציגים לבן אדם שהולך לבחור את הערך. אופציה שנייה, אמרנו שהערך הוא סטרינג, הוא בעצם אפילו יורש מסטרינג, כי זה הבייס טייפ שלו. אתה לוקח סטרינג, עושה לקאסט לסטרינג, לא יכול להיות שתקבל משהו אחר, נכון? חייבים להחזיר את הערך. ויש את הווריאציה על האפשרות הזאת, שאומרת, בעצם תחזיר את הסטרינג של הערך, לא משנה מה הטייפ, טקסט, לטקסט במקרה זה יצא גם אותו דבר כמו הסטרינג, אבל באופן כללי תחזיר את הסטרינג של הערך. עכשיו, כשאני ראיתי ששתי הטענות, גם זאת שאומרת צריך להגדיר את, את הסטרינג שהתחלנו ממנו, וגם זאת שאומרת צריך להציג את הגרסה להצגה לבני אדם, שתי הם טענות ולידיות, אז שלפתי את, את הפסוק החביב עליי מהזן של פייתון, שהוא In the face of ambiguity, resist the temptation to guess. אז אני אמרתי, יש פה ambiguity, יש פה דום משמעות, בואו נרים exception, ושהמתכנת שבעצם קרא ל-STR שם, יטפל בזה ויבחר את, את מה שהוא רוצה במפורש. בכל מקרה לגופו. אפשרות להגיד, בואו פשוט לא נעשה text choices, ואז המשתמשים כאילו, אם הם יעשו text choices, אז הם יתקלו בזה, אבל ג'אנגו לא הכניס את הבאג, אנחנו וזה, האפשרות הזאת עלתה עם פרצוף מצחיק של כאילו, נה, אנחנו לא באמת מתכוונים לזה, אנחנו לא נעשה דברים כאלה למשתמשים. עכשיו, זה לא נפתר, ובעצם מה שנשאר שם עד הבטא, היה המימוש הדפוק של האינומים, אבל מה שקרה בבטא, זה שמשתמש הכניס ערך מ-choices לאובייקט, הוציא את האובייקט לטמפלט, רינדר את זה וקיבל חרפש. קיבל את התוצאה ממש ממש לא נכונה. ואז רק בעצם נהיה מאוד מאוד ברור ש-choices זה לא אובייקט בפני עצמו. choices זה רק דרך לבחור ערכים שיכנסו לתוך שדות של האובייקט, של המודלים.
וצריך מאוד מאוד להשתדל שמה שיוצא מ-choices יתנהג כמו הערך המקורי, לפחות בפעולות שהן באמת נפוצות כמו רידו בתוך סטרינג, בתוך טמפלט. אז זה מה שעשינו. בחרנו את הערך של את ה-STR של הערך. זהו, אלה היו הבעיות דיזיין העיקריות. עכשיו אני רוצה לדבר קצת על המימוש של כל העסק הזה. עכשיו, המימוש כולל קצת פייתון יחסית מתקדם. אנחנו ניכנס קצת לדברים שבדרך כלל מדברים עליהם בתור קסם אפל, דארק מג'יק. אני מקווה שמה שאני מציג פה יהיה מספיק ברור. ואם לא, ואתם לא מכירים את הנושאים האלה, אז אני מקווה שאני לפחות אסקרן אתכם. אז האתגר העיקרי במימוש זה לייצר קלאס שבעצם יורש מאינם זינון, אבל ככה שמשתמש שיוצר סאב-קלאס של הקלאס שלנו, יכול להוסיף תוויות על הממברים. זאת אומרת, מה שאנחנו צריכים זה שהתוויות האלה לא יפריעו להגדרה של העינם, מצד אחד, מצד שני, אנחנו כן נשמור אותם וכן נוכל לגשת אליהם אחר כך. אז אנחנו רוצים סאב-קלאס של עינום, אבל מה שאנחנו באמת רוצים לשנות הוא תהליך היצירה של סאב-קלאסים. זאת אומרת, לאפשר יצירה של קלאסים שיורשים מאיתנו, ושביצירה שלהם קורים דברים מיוחדים. ובשביל זה, מה שבאמת צריך לרשת, זה המטה-קלאס. עכשיו, אם אתם לא מכירים מטה-קלאסים בכלל, אז לעשות מבוא למטה-קלאסים זה קצת out of scope להרצאה הזאת, אבל בשתי מילים, קלאסים בפייתון הם בעצמם אובייקטים, הם אינסטנסים של קלאסים אחרים, והקלאסים שהקלאסים שלהם הם, סליחה, הקלאסים שהאובייקטים שלהם הם קלאסים, זאת אומרת, הקלאסים של הקלאסים נקראים מטה-קלאסים. כמו שקלאסים, דרך דנדרינית ודנדרניו, שולטים ביצירה של האובייקטים שלהם, אז המטה-קלאסים שולטים ביצירה של קלאסים, גם בהתנהגויות אחרות של הקלאסים. עכשיו, לאינאמים יש מטה משלהם, קלאס שנקרא אינאם מטה בתוך הספרייה אינאם, ואנחנו בעצם יורשים את המטה-קלאס הזה, בקלאס מטה משלנו, ומשנים את הדנדרניו שלו. והעיקר בעצם, כשאנחנו יורשים את את הקלאס צ'וייסס שלנו מאינם אינם, אז בעצם הנקודה העיקרית של הירושה הזאת היא להחליף את המטה-קלאס למטה-קלאס שלנו. אז אמרנו שאנחנו הולכים לשנות את הדנדר ניו, אז בואו נסתכל מה אנחנו עושים בו. דנדר ניו מקבל ארבעה, זה תמיד, מקבל ארבעה ארגומנטים, שזה הקלאס, המטה-קלאס בעצם במקרה של קלאסים, או הקלאס במקרה של קלאסים רגילים, השם, הבייסס, והאיבר המעניין באמת, שזה האיבר הרביעי שנקרא קלאסדיקט, או ניימספייס, במקרה של אינם זה נקרא קלאסדיקט, מה שהוא, האיבר הרביעי הזה, זה מילון של כל האובייקטים שהוגדרו בגוף של של הקלאס. עכשיו, קלאס, כמו שחלקנו זוכרים, זה בעצם, זה פקודה ביצועית, כשאנחנו מגדירים קלאס, אז כל ההגדרות בעצם, כל ההסמות, סליחה, הגדרות של פונקציות וכאלה דברים, בתוך הגוף של הקלאס בעצם, מתבצעים בתוך איזשהו namespace, ואז הnamespace הזה הוא מה שמועבר בעצם לדנדרניו.
עכשיו, בזכות המטה של אינם שאנחנו יורדים ממנו, הקלאסניק שאנחנו מקבלים פה הוא מילון מיוחד. מעבר לשמות והערכים, הוא מכיל גם איבר שנקרא underscore member names, רשימה של השמות של הממברים של האינום. עכשיו, כשאומרים member של אינום, זה לא כל אטריביוט של הקלאס, אלא הכוונה ספציפית לערכים של האינום. מה זה אומר? כשאנחנו מגדירים סאב-קלאס של אינום, אז אנחנו מגדירים שמות עם ערכים, אבל חוץ משמות עם ערכים, אנחנו יכולים להגדיר עוד דברים, אנחנו יכולים להגדיר מתודות, אנחנו יכולים להגדיר פרופרטיז, אנחנו יכולים להגדיר כל מיני דברים שהם לא ממברים. אז המטה-קלאס של האינום דואג שבקלאסטיק שאנחנו מקבלים, תהיה רשימה של השמות שהם כן שמות של ממברים. אז אנחנו עוברים על הרשימה הזאת של הממברים, לכל אחד מהם אנחנו מוציאים את הערך, ובודקים אם הוא נראה כמו בעצם ערך עם תווית. מה זה נראה כמו ערך עם תווית? זה סיקוונס שיש בו יותר מערך אחד, ושהערך האחרון בסיקוונס בעצם נראה כמו תווית. סיקוונס, זאת אומרת, בדרך כלל ליסט או טאפל, ערך שנראה כמו תווית, זה משהו שהוא או סטרינג, או פרומיס, שזה מה שמקבלים, אם מה שהמשתמש בעצם שם בתור תווית, זה מחרוזת ניתנת לתרגום. אם באמת מה שהיה שם נראה כמו ערך עם תווית, אז מורידים את התווית, משאירים רק את מה שלפניה. אם הוא לא נראה ככה, אז עוזבים את הערך בשקט, ומחוללים תווית מה שעובר פה, כי בעצם מהשם של הממבר. התווית הולכת לרשימת תוויות שלנו, והערך בלי תווית חוזר בחזרה למילון. גמרנו לעבור ככה על כל הממברים, אז אנחנו מעבירים את כל את הקלאסטיקט ואת הדברים האחרים שלא נגענו בהם בעצם, לקלאס אבא, לנום מטה, שהוא מייצר לנו את הקלאס שלנו. ובצורה הזאת, הצלחנו להחביא את התוויות מהמנגנון של האינומים, ולשמור אותם לשימושנו. אבל עוד לא סיימנו, צריך להנגיש אותם החוצה. אז, יש לנו את הרשימה של התוויות, מסודרות לפי הסדר של לפי אותו סדר שיש לנו את הרשימה של הממברים, ומה שיש לנו עוד מהקלאס שהאינום ייצר לנו, זה מילון פנימי, דיקשנרי פנימי, שנקרא value to member map, וגם הוא באותו סדר. אז יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים בשביל להצמיד את התוויות לממברים. אבל עכשיו, יש לנו בעצם שאלה של איך לעשות את המימוש. והיו שתי דרכים שהוצאו לעשות את זה. אחת הייתה לעבור על הזוגות של הממברים ותוויות, ופשוט לשים את התווית כאטריביוט על כל ממבר, על האינסטנסים של הקלאס. האפשרות השנייה הייתה לבנות דיקשנרי שממפה את הערכים לתוויות, ועל הממברים לשים פרופרטי שניגש לדיקשנרי הזה. עכשיו, האפשרות של הדיקשנרי ופרופרטי הייתה מה שמומש ראשון, ולמען האמת, האפשרות היותר פשוטה של לשים את האטריביוט על האינסטנס, לא זכתה לתשומת לב שהייתה ראויה לה. היא הוצאה על הפי-אר בערך בזמן ש, כמו שסיפרתי קודם, אני הפסקתי, כבר לא יכולתי להגיב כמו שצריך, אבל לפני שניק פה פשתלט על העסק, ואתם יכולים לראות אותה עד היום עומדת שם לבד בפי-אר, אין אף תגובה עליה, לא באמת לקחו אותה.
אבל בשיקול שלאחר מעשה, אני עדיין חושב שהאפשרות שנלקחה של לבנות דיקשנרי ולשים פרופרטי, הייתה האפשרות הנכונה, כי ה-choices מוגדרים כמשהו מאוד גנרי, זאת אומרת, אפשר לקחת, לייצר choices עם איזה base type שאתם רוצים, לא רק integer או string, אלא גם טייפים שבעצם user defined, ואם במקרה לבייס טייפ כזה כבר יש אטריביוט של לייבל משל עצמו, אז בצורה הזאת אנחנו שוברים פחות דברים ויש יותר אפשרות להתרושש. אז עכשיו, כשאנחנו אומרים לבנות דיקשנרי ולשים פרופרטי שנותן גישה אליו, זה נשמע כאילו אנחנו עושים, הולכים לעשות משהו מסובך, אבל בעצם המימוש של זה הוא מפתיע בכמה שהוא קצר ופשוט. עכשיו, צריך לזכור, אנחנו עדיין בתוך ה-dunder new של המטה-קלאס, כן? אנחנו תכף אחרי הקוד שראינו קודם. אז את הדיקשנרי בונים בשורה אחת. מה שקורה פה, פונקציה זיפ, פונקציה בילטין, מתייחסת לכל הארגומנטים שלה כאל איטראבלס, שעושים איטרציה על דיקשנרי, כמו value to member map, אז הוא עובר על הקיז שלו. אז פה זה הערכים של הממברים. עכשיו, כמו שאמרנו, הדיקשנרי של הממברים והתוויות, רשימת תוויות שלנו, הם מסודרות, שניהם מסודרים באותו סדר, בצורה מתאימה. אז הזיפ הזה בעצם מייצר לנו את רשימת הזוגות של ערך ותווית, ואז אנחנו מייצרים ממנו דיקשנרי, גמרנו. ואז, בגרסה מוקדמת של ה-PR, ניק הציע את השורה הזאת, ואני הולך עכשיו לעצור לכמה שניות, שתסתכלו עליה ותבינו בעצמכם מה היא עושה, לפני שאני מסביר את הפרטים שלה. אוקיי. אני רוצה קודם להגיד שבעיניי השורה הזאת זה אחת השורות פייתון הבודדות הכי מרשימות שיצא לי לראות במשך הרבה מאוד זמן. כאילו, כשראיתי את זה אז אמרתי לעצמי, אם זה היה שחמט, אז זה היה המסע שחושף את ה... תחבולה שמכריעה את המשחק. אם זה היה דרמה, אז זאת הייתה הנקודה שבה פתאום שלושה קווי עלילה מתלכדים והכל מתחיל להתפטר. אז בואו נראה מה באמת קורה פה. בואו נתחיל מהצד הזה. קודם כל, בדרך כלל כשאנחנו רואים פרופרטי, אנחנו רואים את זה שמשתמשים בו בתור דקורטור. אז... סליחה. אבל דקורטורים בכלל, סליחה, הם בסופו של דבר פשוט פונקציות או קולאבלים, שקוראים להם על איזושהי פונקציה או קלאס, בשביל לעשות להם איזושהי מודיפיקציה. ובאותה מידה אפשר לקרוא להם כמו פונקציה רגילה על פונקציה, בשביל להפוך אותה לפרופרטי. עכשיו, מה עושים עם הפרופרטי הזה? עכשיו, מאחר ואנחנו עדיין בדנדר ניו של המטה-קלאס, CLS קלאס זה הקלאס שאנחנו מייצרים, אז אנחנו, בזה שאנחנו שמים אטריביוט על קלאס, אנחנו בעצם נותנים לו פרופרטי שיהיה פרופרטי של האינסטנסים שלו.
אוקיי? אז ככה בעצם בהשמה הזאת מייצרים פרופרטי לאינסטנסים של האינם, לממברים. אבל מה היא עושה הפרופרטי הזאת? איך היא עובדת? בדרך כלל, כשאנחנו רואים שימוש בפרופרטי, אז אנחנו רואים אותה על, מופעלת על member function, שמקבלת רק ארגומנט אחד, self. הדבר הזה לא נראה ככה. אבל מה זה כן? מה זה הדבר הזה? זה פונקציה שיכולה להיקרא עם ארגומנט אחד בלבד, וכשהיא מופעלת בתור פרופרטי, כששמים אותה בתור פרופרטי, אז הארגומנט שהוא עבר בשימוש בה, הוא בעצם האינסטנס, הסלפי האינסטנס, ה-member class, סליחה, ה-inum member. עכשיו, כשבאים לעשות dictionary get, אז הממבר עצמו הוא אקוויוולנטי לחלוטין לערך שלו. ובעצם בצורה הזאת אנחנו מצליחים לעשות לוקאפ בתוך הדיקשנרי עם הערך של האינסטנס. וזה בעיניי מאוד מאוד מרשים. אני יכול להעיר הערה? מה? אני אומר, אני רוצה להעיר הערה שעל קוד כזה צריך להיות בערך תיעוד מאוד יפה ומרשים. ובדיעבד, אם אתה כבר כותב תיעוד יפה ומרשים, אתה יכול לכתוב את הקוד הזה אולי בצורה קצת פחות מתוחכמת, שתהיה ברורה מעצמו. זה נכון. עכשיו, אני רציתי לשתף את השורה הזאת, כי כשאני ראיתי אותה, פשוט אני נורא נורא נהניתי ממנה. ורציתי לשתף עוד אנשים בהנאה הזאת. ובתור ריוויואר של השורה הזאת, אז ההערה שלי הייתה דומה להערה שלך, מיקי. זאת אומרת, כן, צריך המון תיעוד על דבר כזה. אחרי שהוא נוסף באמת התיעוד, אז באמת הגרסה הסופית נעשתה קצת יותר ברורה. זה מה שנכנס באמת בסוף לקוד, שקצת יותר קל להבין מה קורה פה. אבל כן, זהו. בכל אופן, זאת השורה. רק שאלה קטנה. אם כן. כבר, זה אומר שיש לך דיקשנרי, שהכיס שם זה כל האינסטנסים שקראת. מה קורה אם אתה מוחק אחד? לא, בעצם זה לא יכול לקרוא. זה אינסטנסים של אינם, לא, אתה לא מוחק דברים. לא, לא, אתה, לא. אתה לא משנה שם שום דבר. תודה. וזהו, זה מה שהיה לי לספר לכם בעצם על הפיצ'ר של Choices. זאת אומרת, עד עכשיו. אבל זה לא הסוף של כל הסיפור, לא חייב להיות הסוף לפחות. עדיין יש דברים לעשות עם choices, עדיין יש דברים שאפשר לעשות למשל עם רשימות של זוגות, אבל אי אפשר לעשות בעזרת קלאסים של choices, ועדיין יש מקום להתערב ולנסות לממש אותם. יש כל מיני פיצ'רים של אימפלמנטציות של המון מה, כאילו, הפיצ'ר הזה של, סליחה, הפרויקט הזה של Django Choice Objects של טום פורבס, ממש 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 לא היה ההצעה היחידה של קלאסים לייצר choices, ויש עוד כל מיני הצעות, ויכול מאוד להיות שבהרבה מהם יש פיצ'רים מעניינים שכדאי להכניס. זאת אומרת, עוד יש מקום לאנשים להתערב בסיפור הזה. וזהו, זה באמת כל מה שיש לי לספר. ההרצאה הייתה באמת בראש השנה, אז הוספתי גם ברכת שנה עברית טובה לכל באי ג'אנגוקון אירופה,
ואני אברך גם אתכם בשנה טובה, אפילו שראש השנה כבר עבד. זה מה שהיה לי לספר. עוד שאלות? הצ'ויס הזה מתמפה בסוף לסלקט בוקס ב-HTML? כן. זאת אומרת, כשהפורם מחולל אוטומטית, אז כן. או אם משתמשים בזה בתור בצ'ויסס על שדה של פורם, לא שדה של מודל. אז כן. טוב, תודה רבה.